שלום לכל החיילים. אני רוצה לספר לכם דבר ששמעתי מאבא, הרב אליהו עליו השלום. הוא אומר, אתם כולם מכירים את המזמור, קוף ממדלת בתהילים, לדוד, ברוך אדוני צורי, המלמד ידי לקרב, אצבעותי למלחמה, וכל המזמור הזה אומרים אותו בדרך כלל במוצאי שבת. ויש לו מנגינה מיוחדת. ופעם מישהו אמר לי שגם ליקים יש מנגינה מיוחדת למזמור הזה, מאוד דומה למגינה שהספרדים נוהגים לומר אותה, מאוד קצבית. ואבא עליו השלום אמר לי שהמנגינה הזאת היא מסורת בידינו, שזה היה השיר שהיו אומרים צבאו של דוד כשהיו יוצאים למלחמה. ומה יש במזמור הזה? שאנחנו נלחמים, כן? אבל הקדוש ברוך הוא מלמד ידי לקרב, והוא מלמד אצבעותיי למלחמה. הוא זה שנותן לנו את הכוח ועוזר לנו כאדם להבל דמה. ימיו כצל עובר. אבל אם הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אף אחד לא יכול לנצח. אחד הדברים שדוד המלך עליהם מתפלל, הוא חוזר על זה פעמיים. הוא אומר, אנחנו נאבקים עם עמים שהם פיהם דיבר שם, וימינם ימין שקר. פעמיים הוא חוזר את זה דוד המלך. ואנחנו נלחמים לא רק מלחמה על חיים של עם ישראל, אלא נלחמים על האמת ועל השקר. לצערנו, אנחנו באמת נלחמים עם עם שקרן, שאני לא יודע אם אתם יודעים, זה נשמע עזוי, אבל חלק מהסיפורים שהם מספרים, זה שמעולם לא היינו בארץ ישראל, אף פעם לא היינו פה, ואף פעם לא היה פה בית מקדש, לא בית ראשון ולא בית שני. אפילו שאתה מראה להם שבקוראן שלהם כתוב שהיה בית ראשון והיה בית שני וגם מבני בית שלישי, הם אומרים לא, הפירוש הוא אחר. זה פשוט עם שחי בשקר. וכמו שהיה אז גם היום. וכמו שהקדוש ברוך הוא עזר לדוד וחייליו, הוא יעזור לכם. הוא יעזור לכם כי אתם נלחמים לא רק על החיים שלנו, אתם נלחמים על האמת. וחותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, שהשם יהיה עמכם תמיד, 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 חזקו וימצאו.